צא מזה. יש בינינו אלפי אנשים שממשיכים לחוות מלחמה יומיומית גם לאחר סיום השירות הצבאי. מלחמה שהופכת את חייהם לסיוט מתמשך. בפרויקט כלבים ללוחמים אנחנו מעניקים להם את התמיכה הנפשית שהם כל כך זקוקים לה. ביחד איתם מכשירים עבורם כלב שירות. שותף נאמן שמלווה אותם 24/7 ועוזר להם להתמודד עם מציאות שבה אפילו יציאה מהבית נראית מאיימת. היינו יכולים להתחיל עם איזה נשיא איראני שהתרסק במסוק, אבל בואו נדבר על כלבים, זה הרבה יותר כיף. במחקרים שפורסמו לאחרונה גילו שכלבים עוזרים ליוצאי צבא אמריקאים להתמודד עם תסמיני PTSD. לפי המחקר, הכלבים מרגיעים את התסמינים של הטראומה, מרגיעים את המטופלים ומשפרים את איכות החיים שלהם. לפי המחקר מאוניברסיטת פורדו בארצות הברית, יוצאי צבא עם כלב הרגישו טוב יותר בעשרות אחוזים מאשר יוצאי צבא ללא כלב. אז האם כלבים יכולים לעזור גם לחיילים שלנו? על כך נדבר עם יובל יאירי, מאמנת במרכז להכשרת כלבי שירות, והחמודים פה נקראים... דיימונד ופליקס. דיימונד, שלום לך? זה חמודים. כן. אני יכול לצחקק עכשיו כל הזמן, אבל בואו לא נצחקק כל הזמן, ובואי נדבר על איך כלבי שירות עוזרים למי שמתמודד עם פוסט-טראומה, ועכשיו הולך להיות לנו בחברה לא מעט אנשים כאלה. כן, צריך להגיד שתמיד היה, אין ספק שהולך להיות קפיצה משמעותית, ובאמת יש מגוון אוכלוסיות שהעיקרית ביניהם היום בארץ זה באמת פוסט-טראומה. הכלבים האלה עוברים הכשרה מאוד ארוכה, החל עוד מלפני שהם נולדים, למחשבה למי הם הולכים להיוולד, לגורות הצעירה, בפרק אומנה, ואחרי זה בהכשרה. הכל כדי באמת להיצמד לבן אדם שצריך וזקוק להם, ללוות אותו למשך כל היום במה שהוא עושה, גם מבחינת המישהו לצידי, וגם בעזרה אקטיבית, ללזהות שאני מתחיל לפתח התקף ולעזור לי לצאת ממנו. וזה רק לברדורים? ארצה. בעיקר לברדורים, יש גם גולדנים, יש גם כל מיני גזעים אחרים שאנחנו מצליחים, אבל אחוז ההצלחה המשמעותי הוא עם הגזעים האלה, ולכן זה רוב העבודה איתם. זה בגלל שמאוד קל לעשות עליהם מניפולציות, כי הם רעבים כל הזמן? לא רק, יש להם אינטליגנציה רגשית גבוהה, גם יש דרייב לאוכל משמעותי שהוא עוזר בתהליך הלמידה החיובית, שהיא מאוד משמעותית לנו במרכז, ללמד אותם בצורה חיובית והדדיות בין הכלב לבן אדם. ובאמת הרגישות הזאת שלהם. ומה ההכשרה שהם עוברים? בעצם איך מכשירים אותם לתפקיד הזה? אז באמת מעבר לגנטיקה שנבחרת בקפידה, אז מהשלב הראשון שהם יוצאים לעולם מושקע המון אנרגיה בלחשוף אותם בצורה חיובית וטובה למגוון גירויים, כדי שהם בסוף בקצה יוכלו להגיע לעולם, לראות חתול רץ לידם, או גלידה עם ילד בחצי מטר מולם, ועדיין לזהות אם הדופק של הבן אדם שלי קצת עולה, או שמתחיל להזיע, או שמשהו קורה בגוף, ואני ידע להתחיל לעזור לו. שנייה, הם כל כך מתואמים עם הבן אדם שלהם, שהם מבינים מתי הוא מתחיל להרגיש משהו, עוד לפני שהוא מרגיש משהו בעצם? כן, הם מריחים את זה. אם אנחנו יודעים לבודד את הריח, זה היה הרבה יותר קל. של פוסט-טראומה, אנחנו לא יודעים, אז אנחנו מלמדים אותם בצורה שהיא פיזית, ואחרי זה עם הקשר והתהליך בעצם, פליקס. שלום, חמוד, פליקס. הם עוד בהכשרה פה. אז הם לומדים איזה הרבה מאמן, אחרי זה הם עוברים לבן אדם, ובהרבה עבודה גם של הבן אדם עם הכלב, נוצר קשר כזה יחד עם העבודה והתרגול, שמלמד אותם בסוף לזהות את זה. עכשיו, הם קודם כל אמורים להיות כלבי נחייה, טובים פחות הולכים להיות כלבי שירות, או שזה... לא, אנחנו מרכז שמיועד להכשיר כלבי שירות. אוקיי. זה המטרה שלנו, לשם אנחנו מוכוונים מ-day one ולפני, במינוס. כן. ובאמת אנחנו מתחילים את המסלול הזה עם כולם, ומי שלא מצליח לעמוד בקריטריונים האלה ובתוך המסלול, אז הוא באמת נפסל, מה שנקרא, ויכול ללכת למגוון מסלולים, בין אם זה כלב ליווי ותמיכה רגשי, שזה בעצם כלב שיודע לעשות את כל הדברים האלה, אבל בבית ולא במרחב הציבורי, ובין אם זה כלב שאנחנו צריכים למסור בסופו של דבר.
אוקיי, עכשיו, בגלל שהם מאוד רגישים לבני אדם שאיתם, אני מתאר לעצמי שהם יודעים בדיוק איך להתנהג כשבן אדם חווה למשל התקף כלשהו, נכון? נכון מאוד. באמת יש את השלב של ההכשרה הבסיסית, ללמד כלב להתנהל בחוץ ולהיות בקשר עם מה שנקרא הנוהג שלו. אחר כך, כשמישהו פוגש בן אדם ספציפי ויש חיבור בין הכלב לבן אדם הספציפי, אנחנו לומדים לראות איך הטראומה שלו נראית, איך הסימני טראומה שלו נראים. אם יש סימנים מקדמים, איך זה נראה בסוף, מה טוב לו באותו רגע של איזשהו התקף, עם מגע יותר אגרסיבי, או משהו קצת יותר עדין, אם ליקוקים עושים טוב או ליקוקים לא עושים טוב, זאת אומרת, עושים את ההתאמות האלה, ואז בעצם מלמדים את הכלב הספציפי לבן אדם הספציפי. אחרי זה יש גם עבודה שהיא משמעותית עם הכלב והבן אדם ביחד, כדי לייצר ככה את הקשר ולהצליח להגיע לתהליך שאנחנו רוצים. כל אחד יכול לקבל כלב שירות? ברמת העיקרון, מי שיש לו אחוז נכות מסוים ויש לו כלב שירות יכול לסייע לו, כן. העלות מאוד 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 גבוהה של כלב שירות. היום משרד הביטחון מממן כלבי שירות להלומי קרב, שזה מדהים, וזה ככה התפתחות של השנים האחרונות. כן. שאתה יכול לתאר לעצמך כמה היצע וצורך יש לזה, ואנחנו צריכים להצליח לגדול ולפתח, להוציא מספיק כלבים מוכשרים כדי לספק את התמורה הזאת. את מכירה סיפור על מישהו שלא יודע, פחד מכלבים אפילו באיזשהו מקום, וכלב באמת עזר לו להתגבר על הקשיים המנטליים המשמעותיים? כן, יש דברים כאלה, זה קורה. הרבה אנשים שלא חשבו שכלב בכלל יכול לעזור להם, עושה את ההבדל. אבל אני כן אגיד שזה כלי שהוא מאוד משמעותי. הוא לא תרופת קסם, הוא כלי בארגז הכלים, והוא כלי שמתאים לחלק מהאנשים. יש גם אנשים שזה כלי שהוא לא מתאים להם. כן, אבל לרוב האנשים את יכולה להגיד שזה מתאים להם? זה עושה שינויים מאוד משמעותיים באיכות החיים, עוד לפני שהכלב מתחיל לעשות דברים אקטיביים ולהוציא אותי מההתקף, עצם זה שאני יכול להסתובב איתו, עצם זה שיש לי את התחנת מעבר הזאת ביני לבין המרחב הציבורי. יש חבר. יש לי חבר, אבל יש לי גם חבר ברגעים שמאוד קשה לי לצאת לסופר ולראות אנשים, או לעבור באיזשהו מעבר או משהו כזה. זה חמוד זה. ויש איתי מישהו שיכול לעזור לי גם לתקשר את זה עם העולם. שזה, כאילו, איך הוא עוזר לתקשר עם העולם? זה פשוט כתוב כלב שירות, ואז יודעים, או ש... כן, כתוב כלב שירות, והוא מסתובב ויש לו גישה למרחב ציבורי, כולל, על פי חוק. לא משנה לאן, גם אם זה מקום שאסור להכניס בו כלבים. הרבה פעמים עוזר לי, כמישהו עם אתגרים, להשליך את זה רגע לכלב שלי, וזה מסביר מאוד בצורה, כי הרבה פעמים האנשים שאנחנו עוזרים להם, אנשים עם פציעות שקופות, מה שנקרא. כן. להתחיל לספר להם ולהסביר למה אני לא יכול עכשיו שתיגע בי או שתקרב אליי יותר מדי בבידוק ביטחוני לצורך העניין. הכלב שלי עוזר להסביר את זה משמעותית, ומוציא אותי מפינות שלא הייתי רוצה להיכנס אליהם. אוקיי, אז יצאתם בקמפיין גיוס. נכון. למה בעצם? אז באמת, כמו שדיברנו, הדבר הזה לוקח המון זמן והמון כסף, לצערנו. מושקע בהם המון. זה לא אוטומטי, משחררים לברדורים והם לומדים איך... לא, זה לא אוטומטי בכלל, ויש המון כלבים שנפסלים בדרך. אנחנו לא רוצים חלילה להוסיף לבן אדם עם התמודדות, עוד התמודדות שהיא לא בריאה והיא לא טובה, ולכן הכל מאוד קפדני ומושקע. ובאמת הדרישה מאוד גבוהה, והדרישה הולכת וגובעת, גם מבחינת... אתם מרגישים את זה במספרים. מרגישים את זה מאוד. ואנחנו עדיין לפני הפיק הגדול. ויש איזושהי עזרה מהמדינה לכם? או שזה רק לאנשים שיכולים, כאילו, שמוגדרים ככאלו שראויים לסבסוד? תראה, גם מישהו שראוי לקבל כלב שירות לצורך העניין, אבל הוא לא ממשרד הביטחון, אין לו זכאות לקבל כלב שירות, ולכן הוא צריך לממן את זה בעצם בעצמו, או בלצאת בגיוס המונים עצמאי, או פשוט לא לקבל כלב שירות. כן. ולכן הגיוס המונים, גם בשביל לעזור לאנשים שזה מסובסד להם, לצורך העניין משרד הביטחון, שאנחנו צריכים להגדיל את כמות הכלבים, וגם לאנשים להגדיל את השיח שלנו. עכשיו אנחנו רואים עם פליקס, פליקס הוא מאוד אקטיבי, הוא מאוד צעיר, נכון? ובגלל זה הוא עוד לומד איך להתנהג. הוא עוד לומד להירגע, הוא כבר היה פה כמה זמן לפני זה מאחורה, ועבד, בעצם היה מרוכז בי והיה שקט ורגוע, והוא לומד את זה, הוא בתוך ההכשרה, כמו שאתם רואים, הווסטים הצהובים האלה, זה בעצם הלמד שלהם, זה אני בתוך כדי ההכשרה. אבל שנייה, דיימונד, הוא כבר מוכשר או שהוא... כן, דיימונד כבר ממש בסוף הדרך, הוא, כמו שאתם רואים, לא מעניין אותו פה מה פליקס עושה לידו, מה אנחנו מדברים, או מה קורה, והוא תמיד עם עיניים עליי, מחכה להגיב אם צריך. אוקיי, כמה זמן אמרת שהכשרה עצמה? כל התהליך מקצה לקצה לוקח בערך 1.5 שנה. 1.5 שנה רק להכשיר כלב לאדם ספציפי. נכון. אוי, זו עבודה מאוד מאוד קשה ומאוד מדויקת. נכון. ולכן צריך בעצם את הכסף ואת המימון,
תשמע, אנחנו גם רוצים להמשיך עם מה שאנחנו כבר עושים, ואנחנו גם רוצים להצליח להגדיל את מה שאנחנו יודעים לעשות לעוד אנשים. יש לנו מגוון תוכניות שאנחנו עושים, מלבד לכלב שירות. כדי להפעיל את כל הדבר הזה, אין מה לעשות, צריך כסף. כן, ואת אוהבת כלבים מאוד, אני נכון? חיה בשביל כלבים. טוב, תודה רבה לך, דיימונד, וגם פליקס, וגם לך, יובל. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה, תודה.